عشرين وأربعة. شالوم، أني بيت. بيت أب. بيت أب. بيت أب. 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 بيت أب. بيت أب. بيت أب. بيت أب. זה בית אבי. זה בית אבי. אני. הוא אבי. היא אמי. הוא אחי. גם הוא אחי. גם הוא אחי. היא אחותי. יש לי חמישה אחים ואחות אחת. יש לי חמישה אחים ואחות אחת. זה בית אבי. בית אבי. אב, אם, בת. אב, אם, בת. הוא אבי. אני ביתו. היא אמי. אני ביתה. אב, אם, ובן. הוא אבי אברהם. אברהם בנו. היא אם אברהם. הוא בנה. אישה. אשת. אישת. אני אישה. אני אשת אברהם. אני אשתו. אברהם איש. הוא איש בית. הוא אישי. אברהם אישי. אני אישה. אישה? האישה אברהם? לא, איננו אישה. אברהם אישה. אישה. אני אישה. אישה. אברהם, אני אשתך. אני אשתך. אני אשתך. את אשתי. את אשתי. אתה אישי. אני אישך. אני אישך.
אברהם. הוא אביך. הוא אביך. היא אמך. היא אמך. היא אחותך. היא אחותך. גם היא אחותך. בית. הוא אביך. היא אמך. הוא אחיך. הוא אחיך. היא אחותך. אין לנו ילדים. אין לנו ילדים. אין לנו בנים. אין לנו בנות. אין לנו ילדים. אי או איב. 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 ילד ואביו. ילד ואביו. ילד ואחיו. ילד ואחיו. בית דוד. הוא דוד. הוא אביו. אביו. היא אשתו. אשתו. הוא בנו. בנו. ביתו. ביתו. הוא יצחק. יצחק. הוא אביו. אביו. היא אמו. אמו. אשתו. אשתו. בנו. בנו. אחיו. אחיו. איש וביתו. איש וביתו. נער ואימו. נער ואימו. אי אה. איה. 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 נערה ואחיה. נערה ואחיה. ואחותה. ילדה ואביה. ילדה ואביה. הילדה באה אל אביה. הילדה באה אל אביה. אישה ואישה. אישה ואישה. איש ובנו. איש ובנו. נערה ואחותה. נערה ואחותה. אישה ובנה. אישה ובנה. איש ואשתו. איש ואשתו. איש ובנו וביתו. איש ובנו וביתו. אינו. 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 כל הדברים לנו. סוסנו. סוסנו. פרנו. פרנו. פרתנו.
Παρατενού. Καδένου. Καδένου. Ζε βεϊτένου. Βεϊτένου. Βαϊτ βεϊτένου. Βεϊτένου. Έρετς. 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 Ζωτ αρτσί. Αρτσί. Beit avi ba'aretz hazot. Beit avi ba'aretz hazot. Zot arcenu. Zot arcenu. Arcenu. Aye arcecha? Aye arcecha? Chem. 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 Atem yesh lachem bayit. Yesh lachem bayit. Ze beitchem. Beitchem. Yesh lachem av. Yesh lachem av. Hu avichem. Hu אביכם. יש לכם צאן. יש לכם צאן. זה צאנכם. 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 חן. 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 אתן. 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 יש לכן אח. יש לכן אח. הוא אחיכן. הוא אחיכן. יש לכן אב. הוא אביכן. הוא אביכן. יש לכן בקר. יש לכן בקר. זה בקרכן. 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 עם. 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 אנשים וסוסם. אנשים וסוסם. סוסם. שני אנשים וצונם. שני אנשים וצונם. שלושה נערים על חמורם. שלושה נערים על חמורם. אנשים ובקרם. אנשים ובקרם. בקרם. אנשים בביתם. אנשים בביתם. אן. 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 שתי נשים לפני ביתן. שתי נשים לפני ביתן. שתי נשים ופרתן וביתן. שתי נשים ופרתן וביתן. שתי ילדות ואימן. שתי ילדות ואימן. אי, עם, איהם, איהם, איהם. אי, אן, איהן, איהן, איהן.
ילדים ואביהם. ילדים ואביהם. ילדים ואביהם. שלוש נערות ואחיהן. שלוש נערות ואחיהן. בני אדם ואביהם. בני אדם ואביהם. בנות לבן ואביהן. בנות לבן ואביהן. אי, אי, חא, חא, איך, איך. או, או, ו. אה, או, ה. אינו, אינו. חם, חם. חן, חן. עם או הם, אן או הן. שני ילדים ואביהם לפני ביתם. שני ילדים ואביהם לפני ביתם. הנערה באה אל אביה. הנערה באה אל אביה. איש וחרבו. חרב. איש וחרבו. נערה לפני ביתה. נערה לפני ביתה. איש וחמורו על שפת הנהר. איש וחמורו על שפת הנהר. שלום. הנה היד הטובה. יד טובה.